שלום לכולם וברוכים הבאים. נפתח ותודה לפועל עולמים. הנה סיימנו שנה יפה בשיא עלינו נקינה. הלב הקטן מתעקש כל כך המסיבה, עולם נקי לה ונשמע. ברוכים הבאים לבר מצווה שלי. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ובניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת והילולה תמימים והקרב לפני אדוני. היי, שלום, אתם כבר פה? תודה שבאתם לבר מצווה שלי ותהנו בהמשך הסרטון. מוכנים? שלום, איזה כיף שבאתם. כמו שראיתם, כבר הרבה שנים אני מתכונן לרגע הזה. אז אם אתם כבר פה, אספר לכם טיפה על עצמי ובעיקר על הדרך המשמעותית שעשיתי לקראת השבת הזאת. נולדתי לפני 13 שנים, בט' בניסן תשע"ב. נראה לי שזה היה ממש באמצע הניקיונות לפסח. את הברית שלי עשו ביום הראשון של חול המועד פסח. שם גם נתנו לי את שמי, עמיחי יצחק, שעליו עוד נדבר בהמשך. כולכם בטוח מכירים את המשפחה שלי, ההורים שלי, רעות ויאיר, אחי הגדול נווה וגיסתי אריאל, והאחיות שלי מעיין, ניצן, שחר וטל. כשאני מסתכל על תמונות וסרטונים שלי מפעם, אני חושב שהייתי ילד די חמוד. תחליטו בעצמכם. קטן, באתי לגן, שם בכיתי, כי את אמא עשיתי, עכשיו אני גדול, יודע הכל, לסייר, לקלקל ולעשות מעגל גדול. יום באיס הסמס, איזו עננים, אני וכל החבר'ה אל הים נוסעים. לקחנו את האוטו, אבל זה מזל, וזה לחוב נקי, נוציא את הגרזן. ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא פלא, פרה פרה פרה, ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא. בסך הכל אפשר לסכם ולומר אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוחמסה וברוך השם, כי החיים שלנו, דודים! החיים שלנו. דודים! כשהייתי בן 9.5, גם הרופאים גילו שאני ממש מתוק, ומאז אני מתמודד עם הסכרת שלי. היא הפכה להיות חלק מהחיים שלי. היא אמנם לא תמיד הדבר הכי כיפי, אבל אני מתגבר, ואני חושב שאפילו עוזרת לי להתבגר. היא בטח לא מפריעה לי לעשות כל דבר שאני רוצה בחיים. אופס, אתם בוודאי יודעים, אבל עד עכשיו לא הזכרתי שאני גר בירוחם. ואם תבואו לכאן ותחפשו אותי, אז כנראה שתמצאו אותי באולם הכדורסל. שם אני משחק מגיל קטן, ויש לי לפחות 3 אימונים בשבוע. בכלל, אני אוהב לעשות ספורט, כושר, טניס, פינג פונג, ריצה ואופניים. אם לא מצאתם אותי במגרש, אז חפשו ליד, בקונסרבטוריון. שם אני מתאמן בנגינה בסקסופון. או אולי בבני עקיבא, באיזו פעולה או קומזיץ עם החברים שלי. פעם בשבוע תמצאו אותי בדימונה, במרכז המחוננים, מסתקרן, חוקר ולומד מדעי כדור הארץ, ועוד הרבה דברים מעניינים. ואם תבואו דווקא בערב, אז יש מצב שיהיה בפק"ל נוער. שם אנחנו לומדים גמרא לפני תפילת ערבית.
בכל הפעילויות האלה למדתי שכדי להתקדם ולהצליח צריך להשקיע ולהתמיד. זוכרים שהבטחתי שאסביר לכם על השמות שלי? אז עמיחי זה די פשוט. נולדתי צמוד לחג הפסח, שמסמל את לידתו של עם ישראל. מיד אחר כך נחגוג השבוע את יום העצמאות, שמסמל את התקומה מחדש של עם ישראל בדורות שלנו. אז מה פלא שקראו לי עמיחי, עם ישראל חי. יום עצמאות שמח מירוחם. שמי השני יצחק. אני נקרא על שם סבא רבא שלי, סבא יצחק לייטמן, סבא של אבא שלי, שנולדתי בדיוק ביום הזיכרון שלו. אבא סיפר לי שסבא היה אדם מיוחד, עם הרבה כוחות ושמחת חיים, שבעזרתם הוא תמיד שרד והתמודד. לקראת בר המצווה יצאתי למסע בעקבות עם ישראל, בכדי למצוא את השורשים העתיקים וללמוד על ההיסטוריה של העם שלנו. הלכתי עם סבתא מירה וסבא אלי למוזיאון אנו בתל אביב. בהמשך נסעתי גם עם אבא למרכז שרשרת הדורות שבירושלים, והבנתי שאני חוליה בשרשרת הגדולה הזו. עם סבתא מרים הלכתי למוזיאון הפלמ"ח. שם למדתי איך עם ישראל היה צריך להתגבר ולהילחם כדי להקים את המדינה שלנו. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. יום מיוחד היה לי עם אבא בירושלים. את הבוקר התחלנו ביד ושם, ומשם עלינו להר הרצל, דרך השביל המחבר, שבו למדנו איך עם ישראל התגבר על השואה הנוראה והקים מדינה. היו הרבה אנשים שהקריבו את חייהם בשביל המדינה הזו. אבא סיפר לי על גיבורים כאלה כשסיירנו בבית העלמין הצבאי בהר הרצל. אמא ואבא גם לקחו אותי למדבר, לנחל ימין חתירה. זה היה מסלול מאתגר וכיפי. לקראת סוף המסלול הגענו למקום בנחל שבו נראה שממש אין לאן להמשיך. ואז אמא סיפרה לי על לוחמי הפלמ"ח שהתגברו גם על הקושי הזה ופרצו את הדרך הלאה. גבורה, מסירות והקרבה הם מושגים שלא קשורים רק לעבר הרחוק. גם אנחנו נמצאים בתקופת מלחמה, ויש לכל אחד מאיתנו תפקיד לעשות טוב ולהוסיף אהבת חינם כדי שננצח ונתגבר. בשנה וחצי האחרונות גם אני השתדלתי לעזור במה שיכולתי. שימחתי את ילדי סדרות, חילקתי פיצות לחיילים, התנדבתי בקטיף במושבי העוטף וביקרתי קהילות של מפונים. אין ספק שמה שהחזיק את עם ישראל במשך כל השנים זה הצד הרוחני. קיום התורה והמצוות תמיד שמרו עלינו. עם אבא הלכתי לראות היכן הוא למד תורה, בישיבת ההסדר בירוחם. התפילין מסמלות יותר מכל את הכניסה לעול מצוות. אני בחרתי להמשיך ולהניח את התפילין של סבא יוסי זיכרונו לברכה, שמאוד אהבתי. אצל סופר הסתם הכנסתי מחדש את הפרשיות לתפילין המחודשות. וואו, איזה מסע זה היה. למדתי המון. איזה עם מיוחד יש לנו. עכשיו אני מבין הרבה יותר טוב את האחריות המוטלת עליי ואת המשמעות של השם שלי. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר כמו לאבא, ויום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי, זה השיר שסבא שר כמו לאבא, ויום טוב, זה סוף הסרטון, מקווה שאהבתם. תנו לייק, תכתבו בתגובות מה שאהבתם, ניפגש בסרטון הבא, ביי!